היי אורי, בוקר טוב. שלום גילי. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, שלום. בוקר טוב, שלום. אתם יודעים בן כמה שלום היום? בן שבע. בן שבע. כן, השנה יותר מדי. נכון. בוא אליי, בוא נראה. ושנה יותר מאילי, שנתיים יותר, שלוש שנים יותר מבך אורי, אני יותר מגילי. אילי, אילי בוא בבקשה, אילי בוא. אנחנו כולם מחכים לך, כדאי לך לבוא. דוין דוין דוין. אילי, אילי, בוא. אילי, גילי, אילי, בוא. שלום. אוקיי, אפשר לתת את המתנה לשלום? אפשר לתת את המתנה לשלום, אילי? קדימה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאילי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאילי. חג לא שמח וזר לא פורח, יום יום הולדת לאילי. חג לא שמח וזר לא פורח, יום יום הולדת לאילי. אבל אין פה שום דבר שהוא אוהב. אוקיי, תראי כי... אז ניתן את זה לשלום? זה בשבילי. וואו, מה יש שם? קיבלת? שלום, מתי זה? כמה בלונים יש? 6 ו-1 לשנה הבאה. אז בי לבתי 7 נכון? מה כתוב? פונצ'ו. מה כתוב? אתה לא יודע? Happy birthday, ומה כתוב שם? מה? פונצ'ו. מה? גילי. בלון. מה יש שם? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? ודאי שאתה יכול לפתוח, קדימה תפתח. אני יודעת, חכה, תן לו לפתוח. אורי. חכה לאוריקי. אילי. אילי. אורי. זה מתנה של אילי. לא, אולי אחד שני זה קיבל, אבל אני בטוחה שהוא יכול
גילי, מה מצאת שם? It includes these amazing tricks. Disappearing ball, magic coin box, secret seals, great escape, boom. Magic number prediction, vanishing coin, cylinder screens, vanishing zone, hey. Egyptian prediction. Boom. Not all of them are for your age. Boom. But you can boom. Learn. תתאמץ קצת יופי גילי, עם הרגל לא עכשיו הבנת אותי, יש לנו ארוחת בוקר עכשיו, ארוחת בוקר מיוחדת כדאי לך זה משמח אותך? רצית את זה? כן? איך אפשר להגיד תודה לך? תודה לכולם תודה, אורי, תודה, אימא, תודה תודה גילי, משלום. אוקיי, מי רוצה ארוחת בוקר מיוחדת? אורי.